שלום לכולם, אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה, והיום אני מארחת את בעלי היקר, השף אברהם יפרח, במתכון לגולש הונגרי. לשים בסיר 4 שיני שום קצוצים, 1 בצל גדול חתוך גס, 1 גזר חתוך לפרוסות, אנחנו שמנו גזר צבעוני, רבע כוס שמן. לשים את הסיר על הגז על אש גבוהה ולטגן כמה דקות ולערבב מדי פעם. להוסיף 1 פלפל ירוק חתוך גס, 1 פלפל אדום חתוך גס ולערבב ולטגן כמה דקות. להוסיף 2 פלפלים חריפים, לא חובה, ולערבב. במתכון זה אפשר להוסיף איזה ירקות שרוצים. להוסיף 4 גבעולי בצל ירוק ולערבב. להוסיף 2 עגבניות חתוכות גס ולערבב. להוסיף מים חמים שיכסה את כל הירקות. להוסיף 600 גרם בשר, לא חשוב איזה חלק בבשר. אנחנו בישלנו את הבשר בסיר עם מים, בערך כשעתיים, כדי לקצר את זמן הבישול. לכסות מעט את הסיר ולהנמיך את הלהבה לבינונית. אני שמה בקערה 2 כפות פפריקה מתוקה, כפית פפריקה חריפה, לא חובה, רבע כפית פלפל שחור, רבע כפית כמון, כפית קורקום, חצי כפית אבקת שום, לא חובה, כפית חוואג', לא חובה, כפית מלח ולערבב. מדי פעם לערבב את התבשיל. להוסיף 7-8 תפוחי אדמה בינוניים, חתוכים גס. אני שמה בקערה כ2 כוסות מים רותחים. אני מוסיפה את התבלינים ומערבבת היטב.
ומוסיפה לסיר ומערבבת. המים הצטמצמו, אני מוסיפה עוד מים רותחים ו3 עלי דפנה, לא חובה, לערבב מדי פעם. לבשל עד שהבשר מתרכך. והמנה שלי מוכנה. תודה רבה לבעלי היקר, השף אברהם יפרח. כל כך טעים. אני סמדר יפרח מהמטבח שלי באהבה. לעוד מתכונים ייכנסו וירשמו לערוץ שלי ביוטיוב. ניתן לרכוש את ספרי הבישול והאפייה שלי מאמזון, ובהצלחה.